תפס את אביחי, אני לא רואה אותו. אני אזוז לצד, שאני אראה את אביחי. קראתי יותר אליך. בול. שאני אראה את אביחי, חשוב לי. תודה לך, מוקם לארץ, ג'בי סלט. לא יודע מה קרה. זה מאתמול. אז שיעור, אנחנו נקדיש אותו מטבע הדברים קצת, האמת שמרן ראש הישיבה, זכור לך, כתב בצבא שהוא לא מסכים שיספידו אותו. והוא אמר גם מילים מפחידות יותר. הוא לא רוצה שיספידו אותו, וכל התלמידים של הרב שמדברים, כל אחד, שמעתי הרב יגאל גם מדבר, הוא אני לא מספיד, אני מספר סיפורים על הרב, מה אנחנו יכולים לקחת? להספיד לא מספיד. אף אחד לא יודע גם להספיד, הרב שלמה. כן, אף אחד לא יודע להספיד. מי יכול להספיד, כן. ולא רק זה, גם הוא כתב, מישהו יראה לי היום בצבא שלו, הוא נתן הנחיות לכל דבר, בצורה מוחלטת. על המצבה שלו מה לכתוב, מי מחזיק את המיטה, מי זה, הכל? לכתוב רבי, מאיר מזוז, אל תכתבו לי תוארים לכלום, הכל שטויות. השילוט של הפרסום. הכל, גם המודעות, זה פשוט לא לכתוב, ולכן בלילה ככה, מוצאי שבת, ישבנו בלילה, מה כותבים? הרב אמר לו לכתוב לו שום תארים. אז הוציאו נוסח אחד עדין, ועם דברים בסיסיים משם הישיבה, הוציאו נוסחים אחרים בשם אנשים אחרים, לא... האמת שאחד התלמידים מצא הקלטה של הרב לפני הרבה שנים, אחרי שהרב קניבסקי נפטר, אני חושב, והוא אמר לו להספיד אותו, ואז הרב שטיין אמר לא לשמוע לו ולהספיד אותו, ואז אמרנו שיבה אמר, עשה נכון הרב שטיין, לא צריכים לשמוע על הרב קניבסקי. מי שהביא את ההקלטה, הנה גם הרב אמר שלא צריך לשמוע, אז לא צריך לשמוע על הרב, אבל התלמידים של הרב יש חרדה, כל אחד עלה ולא איזה להספיד, אז גם אנחנו לא מספידים. הרב לא רצה, הרב כל החיים שלו ברח, מה זה ברח? רעד מכבוד, ברח מזה כמו מאש, אז אנחנו נערוך קצת אולי למורשתו של הרב טיפה בשביל שניקח משהו בשבילנו. האמת דקה לפני שיצאתי, אמרתי קצת למחסן, אמרתי בוא נראה, אולי יש לי ככה, אספתי כל מיני, ממש חצי דקה, מצאתי כל מיני ניירות שלמדנו אצל הרב, שהרב הגיע, היום הדפים האלה עם ההגאות של הרב, אנשים קונים אותם ב-400-500 שקל כל נייר כתבת של הרב, יש כמובן הרבה מהדברים האלה, אבל הגאות של הרב, ראיתי פה שמצאתי כאן את יומנים של ראש הישיבה שהוא היה כותב, הוא וסבא, שיבדל לחיים ארוכים, היו יושבים ומנהלים יומן, היו כותבים ביום ככה וככה, הלכנו היה ככה וככה, יש להם יומן של הכל. אני זוכר שפעם באיזה הקשר כלשהו, ישבנו והקלדנו חלק מהיומנים האלה, ואז איזה עיתון אחד שרצה צלם את זה, טוב, אתה רוצה ככה. זה מהיומנים של הרב, טוב, לא חשוב. בכל אופן, זה הקלדה מהרב, זה ככה. ואז יש כאן יומנים של הרב שהרב מתאר כל דבר, אבל אני אראה לכם אחר כך קצת טיפה מזה, אני אקרא טיפה, הרב מספר פה על הילדות שלו. באמת קשה לדעת מאיפה להתחיל לספר על הרב. אולי קודם כל מילה, באמת שמאז שמרן הרב עובדיה נפטר, אני חושב שאמרתי את זה גם ברדיו שביקשו ממני קצת להגיד על הרב, מרן הרב עובדיה זה היה החזיר עטרה ליושנה, הרב עובדיה קירב את עם ישראל, הרי מה שעשו האליאנס, מי שמכיר את הגופים האלה שפעלו פה בקום המדינה, הם פשוט גזזו לעדות המזרח את הפאות, את המצוות, כמשל אני אומר פה, הורידו מאיתנו את המעטה היהודי שלנו. לפני 100 שנה לא היה יהודי בעדות המזרח שלא שמר שבת, הכל, תפילין, על מלא, לא היה מציאות כזאת, 100-200 שנה לא היה דבר כזה. גם מי שזה היה בקטנה, היה מתבייש מהרב, היה כמו הספרדים רגילים. והייתה תוכנית רשמית ומסודרת איך לחלן את כל ארצות המזרח. הציונות הקימו גוף שנקרא אליאנס, כל ישראל חברים, והלכו ופתחו בתי ספר בעיראק, במרוקו, בתוניס, בפרס, שהכותרת הרשמית הייתה, בואו תלמדו קצת שפה, שתדעו איך להסתדר בחיים, צרפתית, לימודי ליבה, כאילו קצת בקטנה, שתדעו צרפתית, לימוד צרפתית זה היה בזמנו השפה, בואו תלמדו צרפתית, וזה התחיל בלימודי צרפתית, וזה הגיע גם לתוניס, ופתחו שם בתי ספר בתוניס, ובזמנו מרן החידה כותב, מרן החידה לפני 250 שנה כותב, הגעתי לתוניס, ראיתי ילדים בגיל 10-12 עריות. הוא אומר, מדברים, לומדים גמרא כמו אחד הראשונים, לפני 800-900 שנה, אומר, נבהלתי מהם, מרן החידה ככה כותב. זה מה שתוניס הייתה, היו שם עריות. אתה רואה את המפרשים, היום שנתגלו ספרים של אתה רואה מה זה? מי הלך שם? תוניס הגיע למצב, בעקבות הבתי ספרים האלה של אליאנס, שלא היה, שהפעם האחרונה שהייתי שם בתוניס, מניין.
אני אומר לו, מה, אין יהודים כולם עלו? הוא אומר לי, אני יודע, זה, סבא, אמא שלו יהודייה, זה, התפרקה. הם פשוט, בהתחלה זה התחיל, בית ספר, בואו ללמוד צרפתית. לאט לאט המורה הוא לא כזה, צריך לקרות הדתי, שטויות, אפשר להקל, תבואו קצת עוד שעתיים, בואו נוריד שעה גמרא, עוד שעתיים גם חשבון, עוד שעתיים זה. לאט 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 לאט, טוניס, מרוקו, עיראק, פרס, פשוט התנתקו מהדת. ברמה כזאת שאחד הרבנים שחתם להכניס את הבתי ספרים האלה כתב, רבי יעקב אבוקרן, אני חושב השם שלו, הוא כותב בספר שלו, אולי אפילו מישהו קצת יותר טיפה קדום ממנו, הוא כותב, היד שחתמה, הוא מקלל את עצמו, היד שחתמה להם להיכנס לטוניס תקצץ, הרגליים שהלכו להיפגש איתם, ינבנו, מילים קשות הוא קילל את עצמו, כל שקילל את עצמו קרא לו. הוא כאב לו כל כך איך הוא התפתה אחריהם, איך האמין להם? איך הוא האמין להם. היד שלו הוא קיבלה שיתוק, והיד שלו, הוא סיים את החיים שלו בייסורים, קילל את עצמו, איך הוא התפתה, כן, פיזית, איך הוא התפתה, יש ספר של אמת תודה, שהוא היה הרב של רבו של סבא, שהוא אומר, אני עומד בפתח הבית שלי, פתח הבית מדרש, מסתכל על הרחוב, יושב לומד, בא לכתוב חידושים, ואני אומר, למי אני כותב את החידושים האלה, רואה את כולם הולכים לקולנוע, לים, להכל, יש למי לכתוב? יהיה דורות שתלמידי החכמים, הכל מתפרק לי. לא נשאר כאן כלום, לא נשאר כלום. ולתוך הרקע הזה, אמרנו שישיבה גדל, נולד לבית בתוניס, שהם היו השלושה ילדים היחידים בכל תוניס מגדלי זקן, מתוך, היה שם עשרות אלפים של יהודים. 3 יחידים שהיו, והם לא הולכים ללמוד. סבא אומר, אנחנו היינו, הבית ספר שלנו בפני עצמנו. אבא בראש, היינו שולחן בבית, לומדים איזה כמה שעות בזה. ברגע שהיה לימודי חול, היינו יוצאים. אבא שלי לא מרשה, נקודה, היו יוצאים. אבא שלהם היה דמות אדירה. אומרים שהאבא שלהם, הרב מצליח מזוז, סבא רבא שלי, היה משלב את התכונות של 3 האחים. שמענו שישיבה של רבי צמח, שבדרך כלל מורקים ושאר ברחמים. 3 התכונות שולם היה באדם אחד. פעם ראש ישיבה כתב בספרים שלו, אם הוא היה עולה לארץ ולא היה נרצח בתוניס, הוא היה עושה מהפכה במדינת ישראל. עוצמתי מאוד. והאמת גם בגלל שהוא עוצמתי כל כך הוא נרצח, הוא היה תקיף, הוא לא היה סופר אף אחד. גוי רצח אותו? גוי פלסטיני רצח אותו, כן. בקטע, מיד אחרי 6 הימים וכל התקופה הזאת. שאלו אותו למה דווקא רצחת אותו? הנה, יש לי פה, מצאתי כאן ביומנים שראש הישיבה מספר על זה. שכל הקהילה תתאבל. בואו, אני רואה פה ממש ביומנים של הרב, יש פה ממש הגאות של כתבת של הרב שהוא כותב על היומן אחרי שהוא תיקן. אני רואה מה שהרב כותב את זה, אני אקרא לכם במילה. זה מענו שישיבה כותב, והייתי עובר בלילה אחרי ערבית בשעה 6:15 ברחוב, כתבתי דקן קול, הרב תיקן אותי דרן כלי, לא יודע מה זה בערבית, והנה ראיתי במדרכה השנייה 3 גויים בחורים בעלי קומה יימח שמם וזכרם, הסרתי את הכובע הגדול והלכתי בכובע קטן. הרב כותב בסוגריים, כבר חטפו ממני 3 כובעים לשעבר, הם הרגישו בזה, ואחד מהם מתחבא לי מאחורי המכונית, פצע אותי בפניי, שבר את המשקפיים ושליחה מרצה, לקח את הכובע מידי ומתח אותו בכל כוחו, ולא די לזה שאני עברתי את הרחוב, עניתי להמשיך, רדפו אחריי וכמעט רצחוני נפש. ולא שזעקתי מר בכל כוחי ובאו גויים רבים, והאנשים, גרי הרחוב ויושבי בית קפה, ובינתיים נתחבאו ונסתתרו. סוף סוף בלילה חזרתי עייף ורצוץ לביתי, זה אחרי 6 ימים, הוא כותב בי"ג חשוון תשל"א, כאן בתקופת כל המדינה, כל המתח הגיע לשם, והחלטתי שלא ללכת ברחוב ההוא, ושבח לאל שגבה ממון ולא נפשות, כי הכל נשבר. למחרת באתי לאבי מורי הגאון הביתה, סיפרתי לו מר שיחי, וצווחתי לאבא ככרוכיה, די לשבת בעיר הזאת, עד כמה נסבול ונשתוק. האינך רואה שאינם מכוונים להכות סתם ולכסף אלה נפשות בר מינן? והוא זיהה שמע בשום לב, אך לא נתן לי מענה, כי הוא חשב לפחות לגמור את הספר שלו ולהעלות את הספרים ארצה, ואחר כך הוא שם קץ. אך מן השמיים לא רצו בכך, והיה מה שהיה בעוונותינו הרבים שהוא לרצח. הוא כותב, בערב אחד, חודש לפני רצחו, הוא היה באיזה עיר כאן בערבית, עומד על המדרכה והאוטו עבר, כשנפתח במקום התחנה, גוי אחד מהאוטובוס הוציא ידו וחטף לאבא את הכובע, ותקף האוטו רץ. כשסיפר את זה אחד ידו מממשלה, אמר לו, שטויות, אל תדאג, זה סתם בריונים. והרב מספר פה את כל הסיפור, איך קרה הכל. הרב גדל לתוך הרקע הזה, הרקע החילוני הזה, במובן לא חילוני במושג שלנו, אלא חילוני במובן המתנכר, כלומר כולם איבדו, והרב צריך לדור בתוך זה ולהיות הבית חכם. פעם שמעתי ממנו מילה קשה, הוא אומר, אם היה לי את הרב עובדיה בתוניס, הייתי רב גדול יותר. היה לי למי נשאוף. אז למי אני אשאף? מי אני אשאף? אין לו דמות שהוא יכול להגיד, שמע, אני רוצה להיות כמוה. הדמות היחידה שהייתה לו זה רק את אבא שלו. אבא שלו זה הפסגה, כל היתר זה היה בשבילם הכל.
ואני זוכר, סיפרתי את זה גם ברדיו מורשת, שאלו אותי, אז אמרתי להם שאני הייתי זוכר שהייתי ילד קטן בגיל 7, משהו כזה, כיתה א', כיתה ב', והתחלתי ללמוד תיקון סופרים, טעמי המקרא. כמו שהם למדים לבר מצווה, אבא התחיל ללמד אותי, והתחלתי לקרוא, ואז אני הנין הראשון של הרב מצליח מזוז, אז קראתי אצל סבא, ואז היינו בזורה משפחתי, אז סבא אמר לו שהנה אביתר התחיל ללמוד טעמים, והתחיל לקרוא, אמר לי בוא תקרא, בחנתי טיפה, והיה כאן עודד, התלהב, ואז הוא אמר לי משפט, היום אני מבין את המשמעות שלו. רצה להראות לי כאילו כמה יש לי עוד לשאוף, הרב מעולם לא הסתפק במה שיש לי. הוא אמר לי, אני בגיל 6-7, היית מביא לי דף, הייתי כותב לך את כל 5 חומשי תורה בעל פה, עם טעמים, עם ניקוד. תגידו לי, היום יש מישהו שיכול לכתוב פסוק אחד עם ניקוד? עברו טעמים. עם ניקוד, איפה צרה, איפה סגול, איפה קמץ, איפה פתח, איפה חטף פתח. שוקי עדיין באלף בית. בקלות. בקלות. אני אומר, ילד, אתם שומעים? ילד בגיל 6-7, אני שמעתי באוזניים שלי, אומר לי, ילד בגיל 6, אומר לך, אני יכול לכתוב לך את כל 5 חומשי תורה בעל פה, עם ניקוד וטעמים, שתבינו באיזה סדר גודל, איזה סדר גודל של עבודה. עד היום הייתי עם סבא, ביקשו באיזה עיתון, רצו לשאול את הרב, הלכתי לסבא, אמרתי לו, סבא זוכר את הסיפור הזה? זה יכול להיות, או שאני מדמיין מילדות, ואני אספר לך. הוא אומר לי, אמרתי לו, כאילו, מה הרב היה מגיל ילדות, ידעו שהוא מחונן, ידעו לי גדולות? אז הוא אומר לי, בגיל 4, אבא התחיל ללמוד איתו טעמי המקרא. בגיל 4, אבא התחיל ללמד אותו כבר להכין. הוא אומר בערב שהוא הגיע לגיל 6, אבא בא גיל 6, אבא רצה להכניס אותו לישיבה, לכיתה של גמרא. וסבא מספר לי, הוא אומר לי, סבא נכנס איתו, הרב מצליח, סבא הרב נכנס איתו לישיבה, קרא לו, דנה קראו לו, למנהל של הישיבה, אמרו לו, אני רוצה להכניס את הבן שלי עכשיו, והרב מצליח, עם הדרת, היה לו פרק כזה, ארוך כולו בגד של שופט, עם תרבוש כזה, ועם הדרת פנים מאוד מכובד, ואני רוצה להכניס את הבן שילמוד. סבא אומר לי, ראש מענו של ישיבה היה מאוד נמוך כשהוא היה צעיר. אז הוא אומר לו, אני רוצה להכניס אותו לכיתה של הגמרא. מצליח, מה? תביא לי ילד של הגן, זה משחק חולות, זה מה אתה רוצה ממני? הוא אומר לו, לא, הוא יודע, מתאים. הוא אומר לו, מה מתאים? ילד בגיל 6, בגיל ככה צוצי כזה קטן לגמרא, מה אתה רוצה ממנו? על מי זה? על מענו של ישיבה. אבא שלו בא להכניס אותו. הוא אומר לו, חומש שהוא יודע? הוא אומר לו, תבחן אותו. הוא אומר לו, טוב, תקרא פסוק, שפרשה התחיל לקרוא לו את הפסוק. הרב קורא את הפסוק, וילד בגיל 6 קורא פסוק, וקורא אותו צריך, והמנהל תיקן אותו באיזה מילה, אומר לו, לא, אומרים, אפילו כתוב, שבטחו, מילה ככה אומרים. אז הוא שיבה ילד קטן, בכם לא העירו לו, הוא לא הבין מה זה, והוא ידע שככה, שהוא אמר נכון. אז הוא חשב שהוא שואל אותו בקטע של לבחון אותו. הוא אומר לו, כן, לכאורה ככה, אבל בגלל שזה שבח, תנועה גדולה, זה צריך להיות שבנה. הוא אומר, מה אמרת? הוא אומר לו, בגלל שזה, הוא היה בטוח שהוא יודע את התשובה, רק הוא כזה מאתגר אותו בשביל, הוא אומר לו, בגלל שזה, כן, או, בגלל שזה שבח, אחרי תנועה גדולה, צריך להיות שבנה כמובן. אבל אבא שלו, אני לא מבין מה הוא אומר, אבל הוא מדבר ביטחון, כנראה הוא יודע מה הוא אומר, הכיתה שמה. הכיתה שם, תכניס. בגיל 6, ילד בגיל 6, נכנס ללמוד גמרא, הוא מספר את זה בימנים. עכשיו שתבינו, השם חנן אותו בזיכרון מתנת שמיים, כן, אין מה לשאוף לזה. הוא זוכר את עצמו מגיל 10 חודשים, מה היה? כן, הוא אומר בערך 10 חודשים, בוא נגיד עד גיל 5 אני יודע בבירור, מגיל 5 אני יודע בבירור מה היה כל יום. מ10 חודשים אני זוכר שפעם אמא אמרה ככה וזה, פחדים, כאילו, משהו לא נתפס. והוא כותב בזיכרונות, הוא אומר בגיל 5 היינו בליל הסדר, אבא שאל בקושיה של דבר כזה, ואני עניתי לו ככה, ואז הוא אמר לי ככה, והוא פשוט, ואומר לך, כאילו זה דברים, סיפורים. אז סיפר לי, אמר, אז היום, אז שהיום שסיפרתי סבא, אמרתי לו, במה התבטא, אז הוא סיפר לי, סיפור, מעולם לא שמעתי אותו. יצחק. הוא אומר, שם כוח. יוסף, אשר חבאת אפילו על קצת, זה שכר כפול. זה לא צלחת שם. אם אפשר להקשיב שהכל נהיה ולא... המחקר עובד. יש היום... זה משהו בבחירות? בואו נמשיך קצת, ואני רוצה אחר כך גם קצת לדבר על הרב, אחר כך לדבר עלינו, אנחנו יכולים לקחת מהרב, אין לנו הרבה זמן.
הסבא סיפר, אמר שמי שהיה קורא שם את מגילת אסתר, מגילת אסתר זה, מכירים, זה חתיכת סוגיה, 10 פרקים, אז היה שם יהודי שהיה קורא שנים בבית הכנסת הגדול בתוניס, ושנה אחת הוא לא יכל לקרוא, אז באו אמרו לרב מצליח, אתה הולך לקרוא. עכשיו הוא גדל בתוניס, לא לימדו את זה כמו בג'רבה שמש לימדו, אז הוא ישב הכין אותה, ביום של פורים, הגיע הביתה וישב, חזר עליה 6 פעמים, קרא את כל המגילה, הרב מצליח, האבא. בשביל לראות שהוא זוכר טוב, 6 פעמים חזר עליה לפני קריאת המגילה. אחרי שהוא קורא 6 פעמים, סבא ספר לי, אמרנו שישווה בגיל 6, אמרו לו, אבא, אתה יכול לבחון אותי גם על המגילה? הוא אמר, מה לבחון אותי? אתה הכנת? תכין. הוא אמר לו, שמעתי אותך קורא, אני זה. הוא בחן אותו, מגילה שלמה, אז טעויות. 6 פעמים שמע את וקורא את כל המגילה, זה 10 פרקים, שמע אותם 6 פעמים, זה הספיק לו בשביל לדעת כולם בעל פה. סיפרו משהו שהאבא שלו שאל אותו שאלה, והוא ענה לו על זה, והאחים שלו אמרו, אבא, למה לא שיבחת אותו? הוא אמר, כדי שיהיה לו מה לשאול. מה ניתן לו עכשיו, הוא יצא מפה, יגיד, אני סיימתי. לא שיבחו אותו, וזה בדיוק מה שהוא עושה לכם, שהוא לא החמיא יותר מדי כדי לתת לכם עוד מה לשאול. בקצה, בדיוק שמעתי מסבא את החצי השני סיפור, הוא אומר שברגע שהוא נכנס שם לישיבה, ילד בגיל 6 נכנס לישיבה ולמדו שם מסכת בבא מציעא, מסכת כבדה, אני מלמד אותה היום בישיבה את הפרק הזה, ואנחנו מתלבטים, אולי עשינו טעות שלקחנו לבחורים צעירים בגילאי 14, שהוא שם מלמד גיל 14, אולי לקחנו לפרק קצת קשה. כן, אנחנו מתלבטים, אני תמיד מוריד קצת, כי אני יודע, זה פרק קצת כבד, למרות שסבא למדנו אותו, אבל בואו, נראה לי לקחת כבד מדי. ובכל אופן, ילד בגיל 6 לומד את הפרק הזה, והם למדו, והסבא סיפר לי, אומר שהם הגיעו לאיזה, יש שם תוספות קשה בעמוד, העמוד שלהם, גמרא ככה בקטנה, תוספות ענק כזה גודל. הוא התחיל להסביר אותו, מכין את השיעור בערב, והוא בא ואמר לאבא שלו, מחילה, זה לא הפירוש מה שהסברת. בוא אני אסביר לך. אמרו לו, אבא, אל תסביר לי. בוא אני אסביר לך, זה תוספות קשה. לא, אל תסביר לי. כמו שלך יש שכל, גם לי יש, אני גם רוצה לעבוד עליו. כן, בגיל 6. הלך, סבא אומר, אני זוכר את זה כמו אתמול. ישב שעה, חזר לאבא אחרי שעה. אבא, הבנתי. והיה הסביר, אמר לו, מחילה, בני, זה לא הפירוש. הוא אומר, חזר עוד הפעם שעה, אחרי שעה, הוא אומר לו, הרב, זהו, אבא, זה הפעם. אמר לו, אמת, כיוונת למערם, פתח לו באחד המפרשים, אמר לו, אתה רואה? זה קושייה באמת קשה, לא סתם הוא הסתבך עם זה. כתובה במפרשים לפני 300-400 שנה, כבר עמדו בזה והסבירו את הפירוש והסביר אחרי שעתיים. ילד בגיל 6 הראש שלו, והמשפט שלו היה ככה. היום אבא, אתה לידי, תסביר לי. מחר לא תהיה לידי, מי יסביר לי? היום אתה לידי, תסביר לי. מחר אתה לא תהיה לידי, מי יסביר לי? וואו. וזה הקו. הנה, זה עכשיו מה שקורה אצלנו. וזה הקו שהוא כל הזמן אמר, אתה צריך להתחיל לעבוד קשה להבין לבד. אין דבר קל, אין דבר. ואני לא רוצה באמת להתעכב על הגדלות והגאונות של הרב, כי אין לנו מה ללמוד ממנה. בוא, הוא ניחן, במובן הזה הוא ניחן בכישרונות בלתי נתפסים. ילד שזוכר מה איתו בגיל 5, אני לא זוכר מה לפני יומיים, כאילו. מה היה בגיל 5, הוא ניחן בזיכרון. אז זה מתנת שמיים, לא בידיים שלנו. אין לנו איך לקחת, אבל את הגדלות הזאת, זה רק בשביל להבין כמה ההפסד והאובדן של עם ישראל גדול. באמת אובדן גדול וחיסרון גדול. אני חושב שסיפרתי, אולי בשבת סיפרתי גם על הרב אמר, על הסיפור של העיבור בתחומים. כמו 12. הוא נפטר ביום המילה שלו? ביום הברית? כן, הוא נפטר. הוא כבר, יום לפני פסח, הוא התקשרה, הכלה שלו, שמאוד מאוד חטב, חברה טובה שהיא מזכירה אצל אמא שלי במעון, והיא מאוד בקשר טוב ממנה, התקשר לבוכה, הרב אמר שיבואו עליו 10. בלחן. והודיעו מיד, הרב אמר שיבואו עליו 10, נבהלו כולם. ואני אומר, הרב, למה רצית 10? אני לא חושב שכזה, אז מישהו אמר, ערבית? כן, ערבית. טוב, ערבית. ואז באו כל הנכדים, הוא רצו שקור באמת. ואז הבת שלו הגדולה אמרת לו, אבא, הפנים שלך מהירות, אור מיוחד. הבת שלו הגדולה אמרה לי. אמר לה, כן, כי זה יום האחרון שלי. די. הוא אמר לה את זה בשפנה. וכנראה, הוא פשוט לא רוצה לצייר את עם ישראל בחג, ומישהו אמר את זה פעם, הוא אמר, לא לצייר עם ישראל בחג, חיכה, יש לצייר חג. 80 שנה על מלא, קיבל 80 שנה, ביום היום הולדת שלו, זה היה ערב פסח, יום הולדת שלו, יום הברית זה יום שהוא נפטר.
כאילו, כתוב שהקדוש ברוך הוא ממלא ימיהם של צדיקים. למה? אין להם מה להוריד להם, אז הם מקבלים תקציב מדויק, כי לא מקבלים משהו באמצע. אתה מקבל, כשבשמיים נותנים תקציב חיים לבן אדם, לא נותנים לו 82.5 שנה. אתה מקבל מספר מלא, 82, 85, אתה מקבל מספר עגול. זה מה שנותנים. וגם היה בן 80? 80 על המלא הוא קיבל. והוא אומר, והוא הסתכל, והנכדים שקרובים אליו הביתה אומרים שבשנה הזאת, הרב יגאל כהן סיפר, הרב יגאל כהן היה מאוד קרוב אליו, והוא סיפר, אומר שבשנה הזאת, וגם הם מספרים, מי שיברך את הרב, אריכות ימים, אומר מספיק, ברכה. אני רק, עכשיו אני כבר אומר, יש טוב, אני לטורח על בני המשפחה, ברכה. אני כבר מכביד על המשפחה. כבד, ברכה. 80 הוא אומר, קיבלתי 50 שנה, שמעתי את הרב קרעי היום בהזכרה, אז דיבר, אמר, חיים שאל ממך, נתת לו אורך ימים לעולם ועד, מה הכוונה? מלאכים אומרים, אומר זה, הביא פירוש בזה, הוא אומר על ראש הישיבה, זה, האדם חולה, עומד להיפטר מן העולם, בא מבקש חיים, העולם בא נותן לו חיים, יאללה, קח עוד. אחר כך עוד הפעם חולה, מה מבקש עוד הפעם? הוא לא, מה, אורך חיים לעולם ועד, כי זה תחיה לכל העולם, אי אפשר לנצח, קיבלת פעם אחת, לא תקבל כל פעם, אחר כך מה? אז הוא אומר, זה הפסוק, חיים שאל ממך, נתת לו, כשהרב היה בגיל 30, הוא נפל, עמד על סף מוות, הגיע לבבא סאלי, שסיפרתי לכם. רגע, הרב, אתה יכול לספר את הסיפור הזה שהוא חזר מהחתונה והזה? הרב נאר הוא סיפר את זה. 25 ראית את זה? ראית את הסרטון? הוא היה בערך... ספר להם את הסיפור, הם לא יודעים. הוא היה בערך בגיל, היה צעיר, בגיל 26, תבינו שבגיל 26, כבר היה בידידות גדולה עם מרן הרב עובדיה, שאמרתי, אמרנו, רוצה שתצטרף אליי לפעילות, תצטרף אליי לבית דין, יש סרטון מדהים. שאתה רואה את מרן עובדיה יושב, שעשו בית דין עטרה על ידי הרבנים אשכנזים, בזמנו היה מלחמות, אשכנזים וספרדים, והיו רבנים אשכנזים שעשו חרם, מי שיצביע על המפלגה של הרב עובדיה, היה עליו חרם. בזמנו הרבנים אשכנזים עשו. והרב עובדיה לא חתמיש כמובן, הרב עובדיה קרוץ וחורם של מפחד מאף אחד. כל הרבנים פחדו להצטרף אליו, אז הוא קרא ראש ישיבה, ראש ישיבה גם לזה, ואז יש סרטון, אתה רואה את מרן עובדיה יושב, גר בשיא הדרתו, לידו צעיר לימים, אמרנו שישיבה בגיל 28, משהו כזה יושב לידו, ומאחר עומדים רבנים מבוגרים, 5 לא, 5, עוד ישיבות, יושב אתה פה לידי. הוא היה ראש ישיבה בגיל הזה? כן, הוא היה ראש ישיבה. אמרנו שישיבה מגיל 17 מלמד. מגיל 63 שנה. אבל מה הייתה הישיבה? מה הייתה הישיבה? 50. לא היה גודל הזה. 50? לא, בגיל 17 היה ראש ישיבה. בגיל 17 לא, בגיל 17 הוא התחיל ללמד. היה, אבל מה הייתה הישיבה? כמה בחורים? לא. מה זה משנה, זה הישיבה. גיל 17 הוא מלמד קבוצה, הוא כותב. זה התחלה. הוא כותב בספר שלו שבגיל 17 הוא התחיל ללמד. בגיל 17, הוא כותב שבגיל 17 הוא התחיל ללמד. היה קשה לו להשליט מורה בכיתה, הוא אומר ככה קשה לי, אני כמעט בן גילם, בגיל 17, צריך ללמד בגיל 15, מי מקשיב לך בכלל, מי יכול לדבר איתך? ואז הוא אומר, הייתי ספר של איזה מורה בישראל, הגיעה אליו לתוניס, ולמדתי ממנו, והיא כתבה שם שיטות איך משליטים משמעת בכיתה, וזה עזר לי, ככה והיה כל נייר שעבר לידו, הוא קרא, ספר את הסיפור, אבל תעשה לי סיפור. מילה, אז הרב חזר, הוא כותב כאן, הוא מספר, ממש ראיתי פה באחד הדפים שהוא מספר שהוא היה אצל הבבא סאלי, ממש כתוב כאן, לא יודע אם אני אמצא את זה, אבל באחד הדפים הוא מספר כאן את זה שהוא ביקר אצל הבבא סאלי, אומר הגעתי לבבא סאלי והבבא סאלי אמר לו אתה יודע זוהר? אמר לו קצת, ראיתי, אמר לו אני יודע קצת, אמר לו בוא תקרא, אז הוא קרא וזה נהנה והתחיל לתפוס איתי ולרקוד איתי יחיד רע, ממש כתוב פה איזה שיעור, התחיל לרקוד איתו ושמח והכל ואז הוא אמר לו, מה אתה רוצה? וברך אותו, רצה בן, וברך אותו. ואתה אומר, שיהיה לך רפואה שלמה, שיהיה לך רפואה שלמה. לא, אני צעיר, מאוד עוצמתי הרב היה חזר. רפואה שלמה, תרגיש טוב. אז שם הרב חדיר צבן, הרב של נתיבות הגאולה, הוא בחור שמרגיש טוב, בחור צעיר, בן 26. שיהיה רפואה שלמה, ועשה לי כאילו, לא שומע, אבל יש רפואה שלמה. שבועיים 3 אחר כך היה חתונה של הרב יצחק ברדה, גיסו. סיימו אותה מאוחר עד שהגיעו לבני אברהם בשעה 3 והרב אמר, מה אני כבר אקח את התפילין, איך יתפלל נץ, ילמד, עד הנץ, יישאר, עד שהגיעו כולם, עד שזה, וראה שהמפתח שכחו אותו, נמצא עם כל המשפחה והוא בא בלי מפתח. הוא לא ידע מה לעשות, הוא אמר אותו שכן אמרו, למה? כולם מטפסים פה, יש פה דרך מזגן, העולים מטפסים ונכנסים פה, זה לא בעיה. אמר לו, אתה בטוח? כן, הרב טיפס והרב נפל מקומה שלישית. הרב אומר תוך כדי שהוא נופל, עולה לו פסוק עם גימטריה של השם שלו, שאל תיתן למות, ככה הוא ממש קורא את הפסוק שעלה לו. ומשהו, הרופאים נתנו לו שעות בודדות, הוא מספר עשו לו הרגליים לתוך הגוף נפלו, מה שקראו לו את הגוף פנימה, הגוף שלו התרסק. ומיד הרב דיון גיסו רץ לבבא סאלי,
אני אמרתי לו, כבר רפואה שלמה, ילך, יעמוד, יקום על רגליו, וככה במילים האלה. נראה פני משהו. אמר רבי שיח, אחר כך אמר שהרב העביר את הברכה לתלך התלמידים שלו שיכול בשמו. בכל אופן, זה הוא קיבל ברכה מהבסדי הזה, וזה מאותה תקופה, והיה שנה שלמה כמובן בבית לוינשטיין בשיקום, ומה היה מעסיק אותו? היה לוקח ספרים שמרנו עובדיה יביע עומר, הרב כותב את זה ביומנים שלו, אני יושב כאן במיטה, אני רואה את כל חבריי לחדר, הולכים לכל מיני הופעות שיוצאים להם של בית לוינשטיין, ואני רואה הם יוצאים שמחים, חוזרים פנים נפולות משועממות, כאילו סתם שרפנו זמן, ואני מתענג על ספרו של מרן עובדיה, ויושב שם וכותב הערות על יביע עומר. ויש לי אחד הכרכים של יביע עומר, יום אחד מצאתי בגניזה בישיבה, לקחתי את זה אצלי, כתוב ספר יביע עומר, הרב יושב אותו עליו, עתיק יומין, והרב כותב הערות, בחינה מה שכתב ככה לכאורה אפשר להסביר אחרת, וזה, אומר, וזה ריפה אותו. הרב עמר סיפר שכשהוא היה אצלו עכשיו לאחרונה, הוא סיפר למרן ראש ישיבה, אמר לו, הרב, לפני 50 שנה הייתי כאן, שהיית בבילינסון, לפני 50 שנה, והוא הביא איזה קלף, קמיע, שזה מקובל לפני 150-160 שנה, ועשיתי לרב את התיקון, והביא לי את זה בזמנו, האח של אחים חדד, האח של אחים חדד, המוכרים של כלי כסף, היה מקובל עצום, רבי משה חדד בורטה. אתה הכרת אותו שם? המורה של רבי עמר. של הרב עמר, הרב שלו בקבלה. הוא מספר כאשר היה בחירות, ברמה, שהוא מקובל ברמה שכשהיה בחירות למועצה של הרבנות הראשית, ראו את הרב שלו, של הרב עמר יושב, תוריד את היד, תרים את היד, תרים את היד, תרים את היד, ככה. הם מרים ידיים ליל של ההצבעה, מהבית כיס ככה. הוא היה מקובל עצום, משתמש קבלה מעשית פחד פחדים, רבי משה חדד בורטה, אח של טריפולטאי, אח של אחים חדד. הוא משכוני המוביל, וככה הוא היה עושה ככה תרים את היד. הרב יגאל סיפר שכשעכשיו היה בחירות מי חבר מועצת הרבנות הראשית, אומר, הגעתי לראש הישיבה, אמרתי לו, הרב, עכשיו יש בחירות ואני רוצה בעזרת שם להיכנס, זרקות הרבים, להיות חבר מועצת הרבנות הראשית, זה 10 אנשים במועמד. אמר לו בעזרת שם, אמרו לו, הרב יגזור. אמר לו, אני גוזר, אתה בפנים. הוא אומר, נגמר, כבר לא התעסקתי עם זה, ידעתי שאני נבחר ברוב של 70, 80 קולות, לא יודע מה, נבחר לי בפנים. אז אומר, זה ענקים, אני אומר, אני לא רוצה להתעכב הרבה בפינה הזאת, אבל זה רק בשביל שנבין כמה גדולה היא האבדה. זה נכון שהוא אמר בגיל 5 שמשהו ידע זוהר, בגיל 5 מקובלים היום לא יודעים? אני שמעתי מדוד שלי שהוא פעם רדף אחרי עבר אמר בישיבה, רדפתי אחריו, וראש ישיבה בחיים לא אמר שהוא יודע קבלה, הייתו אומר, יודע קבלה, לא יודע קבלה, הוא היה מתפלל 5 דקות, הוא היה מסיים תפילה לפני כולם, בשנייה. 4-5 והכל תסיים 18 מתיישב. פעם הוא אמר, אני לא יכול, אם אני מתפלל לאט, עולים לי חידושים, אני לא מרוכז בתפילה, לא מצליח, עולה לי פירוש ככה. הוא מתפלל מהר, שלא יעלו לו חידושים בתוך התפילה, אז הוא מפחד, אז הוא עולה ככה. ועדיין, שמעתי ארץ שאומר, ועדיין כל יום אחרי כל תפילה הוא היה עולה למעלה, כותב את כמה חידושים שבכל זאת עלו לו על התפילה. וזה הוציאו ספר חידושים של הרב על התפילה שעולים, כאילו, תוך כדי עולה לו. איזה רומז ככה, לפעמים זה קשורים לזמן הזה, לפעמים דברים, בלי סוף, משהו מוביל. אדיר, באמת, וזה רק מלמד כמה, באמת, ההפסד של עם ישראל גדול, כי אין מי שיכול להיכנס לנעליים שלו. אין, לעם ישראל, התחל לדבר על מרן הרב עובדיה ומרן ראש ישיבה, שניהם היו שותפים למהפכה ענקית, לשמר את תורת רבותינו הספרדים. מרן הרב עובדיה נתן חזון, נתן הכל, אבל בסוף, איך אמר עם אחד הרבנים שניחם, שברם דוד יוסף דיבר על זה, אמר, בסוף היה צריך קבלן ביצוע. מרן הרב עובדיה דיבר על זה כמה צריך להיות בדרכו של מרן הרב עובדיה והפסיקות, מרן השולחן ערוך של פסיקות, אבל צריך להקים ישיבות באותו דרך. וזה מרן ראש הישיבה עשה, ישיבות פה ופה ופה, וכולם בנה אותם באותה תוכנית. לא עניין אותו איך לומדים בישיבות אחרות, הרי לא יודע כמה אתם מכירים את זה, אבל בעולם הישיבות, בחוץ כולם לומדים, לפי עולם הישיבות האשכנזי, שלומדים גמרא, בחור יוצא מהישיבה אחרי 7-8 שנים, למד רק גמרא. ומרן הישיבה לא אכפת לו מה עושים בעולם הישיבות. אני זוכר פעם אחד אמר לאבא באוטובוס, שכל כך כאב לו, בא אליו איזה אחד למדן כזה, ועושה לאבא, בינינו, אבל הרב מזוז לא התקבל בעולם הישיבות. אבא אמר, לא התקבל, הוא לא צריך לקבל, הוא לא קיבל אתכם, לא צריך לקבל. וגם ממש כאב לו המילים האלה. אבל מרן הישיבה הסתכל, פתח את הגמרא, את התורה, את המשנה, והסתכל איך צריך לבנות, והמיד שלו, מה שסיפרתי להם, היד של מרן ראש הישיבה במבנה, שגם מרן עובדיה היה שותף בזה, כל בחור שנכנס לישיבה צריך לצאת פה אחרי 7-8 שנים תלמיד חכם. צריך להיות רב בישראל. הוא לא ידע את הכל, אבל הוא יקבל את הכלים ללמוד הכל, הוא יקבל כלים ללמוד עיבור, והרב יתעקש שנלמד הכל. בגיל 14-15 היה מתעקש שנלמד לכתוב לוח שנה, לדעת מתי הירח יצא. הרב היה בזה, הרב היה בזה... סולת נקייה. הרב היה בזה יחיד בדורו. סיפור פעם היו באיזה בית מלון עם הרב, והיה שבת מברכים. צריכים להגיד את ראש חודש, מתי יוצא. צריכים להגיד את המולד, שזה מולד זה אומר באיזה שעה בדיוק הירח יצוץ. אין לוח שנה. אמרו לו הרב אין לוח. מה אין בעיה?
המולד, יום ראשון בשעה 12 חלקים, בשעה ככה. בול פגיעה. היית יכול לפגוש את הרב, הוא אומר לך, הרב, אתה שואל אותו, הרב, נולדתי בקפה תשרה. הוא נולדת בקפה תשרה, ואתה, היה לך בר מצווה בפרשת שלח. זה לא יכול לשלח, אבל אתה בפרשת זה, ובאותו שבוע היה ככה, והמולד באותו חודש היה ככה. אין לו שני, לא היה לו שני. עכשיו לציון הרב אמר, סיפרתי לכם, כשהוא קיבל, אני חושב שסיפרתי את זה בשבת, אם אני לא טועה, שהרב אמר שהרב הראשי לישראל. לא, זה סיפרתי. סיפרת על הבשר. הרב אמר סיפר, כשהיה הרב הראשי לישראל, בתור הרב הראשי לישראל הוא מקבל שאלות מכל הגולה, מכל התפוצות, שקראתי בדיוק השבת, למדתי בספר של הרב אמר, שאלות מכל העולם. בכל הרב, מה עושים ככה, אני הבלגן כזה, בכל העולם, הרב הראשי מקבל שאלות, כי זה כאילו המרכז, ארץ ישראל. הוא אומר, אני מקבל מכתב, כותב אותו מדען בכיר ששותף בפרויקטים של נאס"א, פרופסור גדול לאסטרונומיה וגרמי השמיים. הוא אומר לו, מחילה, הלוח שנה יהודי מאבד בכל שנה דקה. כל שנה הוא טועה בדקה. עכשיו, דקה, נו, בסדר, טועה בדקה. אבל במצטבר של הרבה שנים, יכול להיות שאנחנו חוגגים פסח בל"ג בעומר. כי יכול להיות שאנחנו טועים ועושים פסח בל"ג בעומר. הוא אומר, אני לא מבין בזה, לקחתי את הנייר, קיפלתי, כתבתי לכבוד ידידי, אמרנו שבעה מזוז, עוזיאל 44, שלחתי בדואר, לא יודע מה אני מבין בדברים האלה, אני רשמתי ככה. אבל לא בדקתי מה התשובה, לא ידעתי, אמרתי מי יודע מה, יש יכול לענות לזה, הוא אומר לך, בדק לפי המדע, מה תענה? הוא אומר, אחרי 7-8 חודשים אני הייתי באיזה אירוע, פוגשתי איזה פרופסור כזה מלומד, אתה רואה עליו כזה, אומר לי, מי זה האיש הזה שענה לי? אומר לו, מי? מחילה, מה אתה רוצה? אומר לו, אני שאלתי אותך שאלה לגבי הדקה. אומר לו, נו, מה עם זה? כן, מחילה, אני לא ידעתי, שלחתי את זה. אומר לו, ענה לי, איפה הוא למד האיש הזה? באיזה אוניברסיטה? הוא הוכיח לי איך היהדות מתקנת את עצמה בכל מחזור, מתקנת ומחזירה את הדקה ועוד חזרה. השתגע. אבל מה שמעתי ברדיו שהוא דיבר, אומר, ועכשיו למי נשלח את השאלות האלה? את השאלות האלה בשאלות, אין מי שענה להם. אין מי שענה לדברים האלה. אין מישהו שמבין ומגיע למקומות האלה. ולכן אני אומר, באמת, בדברים האלה הם דברים הערב הזה שעושים אותו עכשיו בדיר התעופה, אלפים שאוכלים מנוע וזה, התחיל באוהל מול הישיבה, ומה קיבלנו? בוריקה. בוריקה זה לפני 50 שנה. ורב עובדיה יוסף אומר, מי שתורם הערב 100 שקל יקבל ברכה ממני. היה עומדים בתור, אומרים, כן. כן, ואני הייתי שם, והוא אומר, קודם כל אני תורם 100 שקל, רוצה לברך את עצמי. והיה פה הרב בן חיים ביום שישי, וסיפרתי לזה. אז הוא אומר לי, הרב עובדיה אוהב את הישיבה. אמרתי לו, מה אתה אוהב את זה? הוא אוהב את כל הישיבות. הוא אומר לי, לא, במיוחד. זה הדרך שהוא היה שותף בה. אני אמרתי, אני רוצה פחות להתעסק באמת, לא יודע איך גלשתי לזה, אבל בגדלותו של הרב, א', כי הרב לא אוהב את זה, הרב שנא שמכבדים אותו ברמה שר לו פעם, מהעמים, כל פי, הלך פעם, אמת לאמיתה, פעם, אמרנו שיבה היה בורח מזה ברמה שיכל לי, הרב יגאל כהן אמר, הוא אמר בגד פעם לאירוע, היית יכול לראות מעשה שבכל יום, הרב נכנס לאולם לאיזה אירוע, היה שומע ששרים לו שלושת הרבנים, יעמים, יחיד, אלדד, גול. אמרו להם, תפסיק, לא מפסיקים, הרב שסיבו חוזר הביתה. זה היה קורה לרבבות. יש סרטון מפורסם שלו ראיתי סרטון שמישהו בא לברך. ברך עליו, הוא שוטף אותו. וגוף איתה לברך עליי שחלק. למרות שמרן הרב עובדיה אמר שהוא מהבודדים שאפשר לברך עליהם. אבל הוא שנא את הכבוד ברמה, ולכן אני לא רוצה להתעכב הרבה בדברים שקשה, לא שייך להגיע להם, רחוק מאיתנו, דברים שכן קשורים אלינו. אז אמרתי, אני גם קצת... כתבו ספר הרב. כתבו וכבר כתבו לדעתי כבר כמה כרכים, אני יודע מישהו שכבר כתב. בכל אופן, בלי ידיעת הרב. הוא כתב בשקט, אמר, אני לא אספר, אבל הוא אוסף בשקט סיפורים כבר שנים הוא אוסף. בכל אופן, אני אספר קצת דברים שיכולים לקחת מהם, שנוכל להתחזק מזה. אני רוצה לדבר במילה על היראת שמיים של הרב. זה נשמע, כתבתי ככה נקודות, סיפר אחד, עכשיו בגלל אחרי פטר של הרב, הרבה אנשים שלחו מכתבים, שלחו דברים, סיפורים, אז קראתי קצת חלק. הסיפר אחד אומר שהוא עובד כונן במד"א. הוא אומר לפני כמה שנים, הקריאה מהבית של הרב, ורצתי מהר, ידעתי זה כתובת של הרב. הגעתי לשם, אני רואה כנראה שהרב נכנס לאמבטיה עם שירותים משהו כזה, וכנראה נפל, החליק שם, והנכד לא הצליח להרים אותו, ופחדו להישאר, וזה קראו למד"א, הוא אומר מיד נכנסתי, אנחנו באים להרים את הרב, ומדבר איתו, הרב לא אומר, שום כלום, שום מילה, לא.
לא הבנו מה קרה, אולי חלילה נפגע משהו, התחלתי לבדוק, לא יודע, הבאנו כסרצן את הרב בחוץ, יוצאנו את הרב בחוץ, פתאום הרב התחיל לדבר. כן, ברוך השם, הכל בסדר, לא קרה כלום וזה. ואז נפל לי האסימון, שבגלל שיש הלכה שלא כדאי לדבר בשירותים, אז אמר מבחינתו, רגע, זה שעכשיו הוא נפל והוא צריך... רגע, אבל ההלכה, כאילו, מה משנה? עכשיו ההלכה, חרדת קודש מההלכה, מה זאת אומרת? אבל עכשיו, מה זה הלכה? זה לא עבירה, זה כתוב שזה לא טוב, זה שמלאכים... רוח רעה, לא לדבר בשירותים, אבל מבחינת הרב, הוא נופל, עכשיו אתה הראש שלו בכלל נמצא עכשיו, אבל איפה ההלכה? הוא כל המצפן, כל דבר, מה ברון רוצה ממנו? זה מה שניהל אותו ב-80 שנה שלו. ראיתי, הבן שלו סיפר בלוויה, סיפור, מה זה? קצת צמרמורת, באמת, אני אומר לך לספרות שהרבה שמעו את זה על הדפים. כן, יש שם... הוא מספר, כן, הוא גם יודע. נו, הרבנים, בכבוד. הוא מספר, כן, זה היה, הבן שלו סיפר, אומר שבתור ילד, יום אחד ראה ספר סיפורים, הוא קוראים סיפורים, ואחד הדפים, מכיר לפעמים ספר חדש כזה, יש דפים כזה שהם קצת מחוברים אחד לשני, הגלוטינה לא חתכה אותו מספיק טוב, אמרתי ככה, פתחתי, קראתי. אמא שלו באה אליו אחרי יומיים שלו, אמרת לו, אתה יודע שאבא שלך ראה את זה, כאב לו מאוד, הוא קיבל עצמו לצומה 4 ימים, קח את היום ואולי את עצומתה, כי הבן שלו פתח בשבת, דף, ילד, פתח ככה, וזה אסור, זה מתקן כלי, אז זה צם 4 ימים, אתם תופסים? זה הרב? בסוף הספר, נתקע, זהו 3 ואמר לו הרביעי, לפעמים יש ספר, בסוף נתקע, אמרה לבן, אולי תקח את הרביעי, אבא משחק ב3 ימים כבר צם. תבינו מה זה, שתבינו מה זה הפחד של הרב, איך הרב יגאל אמר אתמול, אני שמעתי שיעור שלו שהוא אומר, כתוב שבשנה ראשונה יש הרבה דברים כאילו מגבלות, לא עולים לקבר שבן אדם לפעמים בשנה כל השנה, למה בן אדם נמצא עכשיו בדינים וכל מיני דברים, הוא אומר עדיין לא דינים, הרב סבל כל החיים שלו היה נקי רק מהאיסורים, מהכל. אדם אומר, עולה למעלה, באים עליו עכשיו בטח הרמב"ם, הגדולה, הענקים, אבל הרב תמיד, מה שהוביל אותו בחיים זה חרדת אלוקים, חלילה להיכשל באיזה עבירה קטנה. היום אנחנו במציאות שלנו, זה דרישות גבוהות. זה דרישות, היום שוקי שומע, שוקי, אומר, במציאות שלנו, זה דרישות גבוהות, מה, בואו נמבין אותנו. אבל הרב חי את זה, את החרדת אלוקים מסתכל עליי כל דקה. אלוקים בוחן אותי כל שנייה. מה, אתה לומד לו כזה הרבה, כותב מלא ספרים, מה אתה דואג? תסתדר איתו. שטויות, נו, אז הילד עשה משהו. חסרים תירוצים, אבל הרצון הזה תמיד בשביל להיות עם בעולם נקי, זה מה שיכולים לפחות לקחת טיפה, להסתכל טיפה ולהגיד כמה אנחנו צריכים להשתדל בשלנו. כמה אנחנו צריכים טיפה לראות, להסתכל, מה יכולים עוד לקחת מהרב. דיברנו, אני רוצה לדבר עוד מילה על המידות של הרב, כי איך אומרים, תורה זה דבר גדול, אבל כמו שהזכרנו את הענווה של הרב שהייתה סמל דוגמה, אבל אני חושב שאחד הדברים גם שהם מיוחד ברב, הרגישות שלו הייתה לאנשים, היא הייתה לא הגיונית. היום היה ישבתי ככה כמה שעות להצבא, והיו בו מלא רבני, שרים, מפכ"ל, כל מיני אנשים שחלק באו בשביל להצבא, חלק בשביל לספר, כל אחד ותפקידו. אבל אז בא מישהו סיפר, הוא אמר שיש לו ארגון של עזרה לבחורים ואנשים שצריכים עזרה. והגעתי לרב וזה, והרב מאוד התרגש מהזה, אמרתי לו, הרב, אני רוצה המלצה. רוצה הרב לכתוב לי המלצה. ואז הרב כתב מצווה לחזק את זה, והוא הביא את ההמלצה שהרב כתב לו. אמר, אבל זה כלום. מאז, עכשיו ההמלצה היא מתשע"ו, לפני 10 שנים. אומר, מאז כל חודש, הרב שולח לי מישהו כסף. עכשיו, זו דוגמה אחת. הרב היה עושה את זה לכל כך מהר, אנשים הוא באים אליו, הרב, הוא רוצה לסוף כסף, יש לו בת חולה, הוא רוצה חתונה, הוא צריך לחתן את הבת, ששמור ילד צריך טיפול בחו"ל או משהו כזה. הרב יכול לכתוב המלצה שאנשים יתרמו, הרב כתב המלצה, שפתאום בן אדם מתחיל לקבל כסף מהרב. רגע, הרב, ביקשו לך המלצה, ביקשו לך כסף. לא, צדקה, פשוט שולח לבן אדם כסף. יש איזה זמר מפורסם, מכירים אותה, לא רוצה מה זה מצולם, לא להזכיר, אבל זמר מפורסם שבשמו הסתבך ועולם תחתון, וממש היה מצב לא פשוט. והרב פשוט, היום אחד הרב פעם בוחרים, תזמינו את הזמר הזה.
מתי הרב מתעניין מי להזמין זמר לחתונה? מה אכפת לרב איזה זמר יזמינו בחורים לחתונה בישיבה? הרי יש לרב איזה חוש טעם, לא, אני מעדיף לשמוע את המוזיקה הזאת, לא הבינו בהתחלה מה קרה. כך מסתבר שבן אדם בא לרב ובכה לרב, המצב שלו קשה, והעולם תחתום רודפים אחריו והכל. מלא בחורים התחילו לקחת אותו, למה? בשביל להכניס לו. בן אדם מסתבר, נכנס לכלא, מסתבר שהרב היה, אחד האחים שלו, זמר גדול שאתם מכירים אותו, והיה פה כמה פעמים, אומר, מסתבר שהרב היה כל חודש, הולך לו כסף. הרב היה אומר לו, בוא, היום קיבלתי זה, קח 1,000 שקל, הרב מביא לו. הרב היה שומע מישהו, פשוט היה כואב לו, הרב מבקש ברכה, בן אדם מבקש ברכה, מה הקשר בין ברכה לבין לתרום לבן אדם? אתה תפקיד רב, צדקה, ייתן ארגוני חסד. אתה רב, תיתן ברכה, תיתן המלצה. מה שהיה מגיע אליו, הוא לא יכול לעמוד, היה רגיש לכאב של עם ישראל ברמה אהבת ישראל ענקית. זאת אביגדור אומר לעצמו, הגדלות של הרב זה מאהבת ישראל. בזכות אהבת ישראל הגדולה שלו, הרב ישראל החזירו לו את האהבה הזאת. אתמול באו, אמרו, בהלוויה, 150, 100,000, כמות אדירה בין ההלוויות הגדולות שהיו במדינת ישראל, ב5-10 הגדולות. זה אהבה שהגיעה בגלל שהוא נתן את כל כולו. יש אחד, למד בישיבה כולו, עופר טנג'י. אז הוא סיפר, אמר השם שמו, יום אחד בבדיקות, אמרו לך שם יש לו חשש של מחלה או משהו כזה, לא הרגיש טוב וחששו שיש לו משהו, ישב בבית, הוא מקבל טלפון, לא מדבר מאיר מזון. זה לו, מי? זה ראש ישיבה. מאיר מזון. מי זה? מה? הרב? כן, מה שלומך, איך אתה מרגיש? וזה אומר לו, ואז פתאום נשבר אותו בחור. אני מפחד, אמרו לי, אמרו לו, אל תדאג, אנחנו נדבר איתו וזה. טוב, הוא תעודד וזה. בסוף השיחה, הרב אומר לו, תגיד, אם אני אתקשר לך כל יום, זה ירגיע אותך? או לא? פתאום, אני רוצה תראה את הרב. אם אני אתקשר לך ושאת שיהיה לך תוצאות טובות, זה ירגיע אותך? אמרו לו, הרב לא יתרח. בסדר. הוא אומר, מאז, עד שלא יגיעו תוצאות, כל יום הרב מתקשר אליו, מה שלומך, איך אתה מרגיש לעודד אותו. כל יום מתקשר לבן אדם, מה תגיד לי, אתה עמוס, אין לך דקה. מה אין לו דקה? הוא עצמו היה חולה בכל המחלות, הסתובב עם אשתו שנים עם מחלות בבתי חולים בארץ, בדרום אפריקה, סבל, לא היה מחלה שימצא ספרות שהאיש הזה לא עבר, לא היה כמעט. וכך הוא היה עוזר לאנשים, היה בא אליו, מישהו הרב חולה ככה, יש בדבר הזה רופא בתחום ככה, הוא עזר לי, תפנה אליו. את הידע הוא צבר על גופו ובשרו. ממש, בדבר הזה לך לשם, לך לאחד יצחק מזוז, היה שולח, אחד זה פרופסור הזה, תלך אליו, זה לך לרב צ'ולק, הוא יעזור לך, תגיד לו שאני... ככה האיש הזה היה. ואהבת ישראל הגדולה של התורה, זה בסדר, דבר חשוב. אבל זה בסוף צריך לעשות משהו בתוכך, להיות מגונם, להיות שאכפת לך בכם. זאת אומרת, אנשים, אדם עושה צדקה, שיעזור לו, שיהיה בהצלחה, שימשתוך רפואה שלמה, אני מתפלל עליך. אף אחד להתפלל עליו, והתפילה שלו הייתה עושה הרבה. סיפורים שמספרים על הקדושה של הרב ועל המקומות שזה היה מגיע, אני לקחתי גם כמה סיפורים שכתבו שם. סיפר, אחד מהאנשים שלח, היום שלח מישהו אחד בשם אליהו מאשקלון. הוא אומר שלפני הרבה שנים, מצב שלו בעיות ממש הרבה בפרנסה, ככה הוא כותב, לא מכיר את האיש, לא יודע מי הוא. הוא היה לו בעיות בפרנסה, אמר, אני לא מכיר את הרב מזוז, ראיתי תמונה שלו, לא מכיר הרבה יותר מזה. הוא אומר, ממש, היה לו מאוד כואב, הלך לי, לילה הוא ישן, טוב, אני רואה בחלום את הרב מזוז. הרב מזוז צועק עליהם, מקפיד עליהם, אמר לו, מה הרב? הוא אומר לו, הרב, אני קשה לי, מה הרב כועס עליי, אני סובב פרנסה. ובחלום, הרב מתחיל לבכות איתי. בחלום, הרב מתחיל לבכות איתי, הרב בוכה איתי. אני דאג, טוב וזה. טוב, קמתי משם, הרגשתי זה חלום אמיתי. לא מכיר את הרב, לא חלם, לא דיברתי איתו. מה הקשר אני רואה רב איתי בחלום? לא מכיר אותו, לא רב שלי, לא כלום, לא יודע. הוא אומר, הלכתי לרב שלי, והרב שלו כנראה למד בישיבה, הוא מכיר, הוא אומר לו, תשמע, לך לרב הזה, הוא סע אליו. הוא בא לך חלום, לך דבר איתו. הוא אומר, הפכתי את העולם, זה, אמרו לי, תבוא מתפלל נץ, תבוא אחרי הנץ. אני מגיע לבית כנסת, אני מתיישב, אני רואה את כל התפילה, הוא מסתכל עליי. הוא אומר, הרב מסתכל עליי, וכל הגוף שלי צמרמורות. מה, כאילו, זה המשך של החלום, הוא יודע מה איתי. כאילו, הוא אומר, אני בשרי חידודים, הרב מסתכל עליי כל התפילה. הוא אומר, ולא, כאילו, לא דיברתי מה, מסתכל לתפילה, הוא עושה לי, בוא אליי. הוא אומר, דמי נטף, כאילו, מה, זה סיפור, היום ראיתי אותו, שלחו אותו מישהו, לא יודע מי זה, מה זה, ככה בן אדם מספר. הוא אומר, דמי נטף אותו, ואני מתיישב ליד הרב, איך קוראים לך? ליאו, מה שלך? איך אתה אומר, הכל בסדר, איך הפרנסה? הוא אומר, והדם שלי נוטף, מה הוא רוצה? הוא אומר לו, איך אתה שבת? הוא אומר לו, אני שבת, הכל תפילין, הכל טוב, מה עם זה, הכל טוב. ואז הוא אומר לו, ואיך המעשרות שלך? הוא אומר לו, אני מפריש. איך המעשרות שלך? הוא אומר לו, אני מפריש. המעשרות שלך, איך אתה נותן אותה? אמרתי, מהרב של כמה פעמים. אני נותן לה, אבל בערך. זה הבעיה, תיתן אותה מדויק, לפי הסושות תיתן אותה מדויק. תיתן אותה מדויק, ובאמת שיהיה ברכה והצלחה. מערכתי משם, הסתדרו כל העניינים. פשוט מאוד.
מה היה? כאילו, הקדוש ברוך הוא, מה? הוא אומר, לא יודע. זה מה אדם כותב. זה יותר סיפור שהוא אומר, אחד שהלך סיפר, אומר הוא פעם אחת דיבר איזה, כנראה דיבר איזה מישהו, דיבר איזה מילה, פלט מילה על הרב עובדיה. לא מכובדת. והרב שלו אמר לו, תשמע, הרב שלו שמע אותו, אמר לו, תשמע, אתה מתעסק באש, דבר על הרב עובדיה, זה אש. אל תתעסק עם זה. אמר לו, בסדר, כזה קצת זלזל. הבן אדם פתאום חטף כנראה, לא יודע, מחלה, חום, כאב, הרגיש חולה, ואני נכנס פחדים, אולי כנראה דיברתי על מה הרב עובדיה, הוא יודע, זה אש, מי יכול להתעסק בגדולי ישראל? אש. התחיל, חולה. הוא אומר, אני יושב בלילה, אני חולם, שאני רואה את הרב עובדיה יושב, הגב שלו כאילו פונה לכאן, ואני אומר לו, הרב, מחילה. הרב עובדיה לא מתייחס אליו. לא מתייחס אליו. מחילה, הרב עובדיה לא מתייחס אליו. ואני כזה בוכה, הרב עובדיה לא מתייחס אליי. ואז אני רואה במולי הרב מזוז. ואדם מספר, אני לא מכיר את האנשים, ואני גם מספר. רק חוות שרואים סיפורים פעמים ככה פתירה, אנשים מספרים את זה. והוא אומר, לא את הרב מזוז, אני אומר לו, למה אתה בוכה? הוא אומר, הרב, אני דיברתי על הרב עובדיה, והוא לא מתייחס אליי. ואז בחלום, הרב לוקח אותי, תופס אותי, והולך לרב עובדיה, מחילה רבנו, הוא עשה טעות, צעיר, פשן צעירים הוא כזה, ואדם עושה לו, מחו לך, ככה, אתה לו כמה צ'פחות, אומר, קם בריא אולי, קמתי בבוקר, כאילו לא היה כלום. זה סיפור בן אדם שלך, אומר, מה זה, כמה גדולים חכמי ישראל, באמת, כמה גדולים, וזה אומר אחד הדברים שבאמת תפיינו גם את הרב, ואני שוב רוצה לחזור לדברים שאנחנו יכולים להתעסק איתם, זה האמונה של הרב. הרב כתב פעם, יסור יסרני נהיה, ולמוות לא נתנני. אומר 50 שנה האחרונות של הרב, כולם היו בסבל, איסורים, לא היה לו רגע דל, אני בישיבה, מלמד בישיבה חתן שלו, כמעט כל חודש, איפה אני מגיע, אני הולך עם הרב בבית חולים, יש בדיקות, כל הזמן, טיפולים, בדיקות, מבעיה לבעיה מצעות. בניסיון אשתו נפטרה בחייו אחרי טיפולים, היה לה כהן, וסבלה, הסתובב איתה בחול, טיפולים, בסוף מחלה במים הכל. הבת שלו ששמו נדרסה בתאונה אוטובוס, העיף אותה, איבדה, השתגעה קצת, והרב גידל לבת שהיא עד גיל 40, לא נורמלי. לימד לגדל בת לא נורמלי, זה אלוקים לשמור, זה ביזיון, זה, גם את הסבל הזה, עד גיל 40, בגיל 40 היא נפטרה צעירה, והרב היה דואג, היה שם אותה באיזה משפחה אומנית, והיה נוסע אליה, את כל הסבל הרב. ובתוך כל הסבל הזה, וזה הדבר המדהים של הרב, הוא היה מגיע לשיעור בישיבה, אני אומר לכם, באמת היה לי את הזכות ללמוד אצל הרב 2 נמצא פה בן אדם אחר. 2 הרב נכנס לשיעור, כאילו נמצא פה אריה על השיעור. הוא יושב בשיעור עם דף, וזה של עצמו סיפור בפני עצמו. יושב איזו גמרא גדולה ככה, מצולמת, גמרא ראשית תוספות, בלי מפרשים, בלי כלום. והוא עכשיו אש, הוא עכשיו באמצע חיות, כמו עכשיו הוא נמצא במעמד הר סיני בגן עדן. ואצל הרב לא מעביר שיעור, התלמידים מעבירים שיעור, ככה ואתה. הוא לא לימד בשנים האחרונות? לימד, עד השנה האחרונה לימד. יש בחורים שעכשיו איתו באמצע שיעור, כאילו, בדיוק מי שנמצא עם הרב צמוד, מה אני מלמד איתם מחר, ממשיך איתם איפה שהרב עצר איתם. מה אני עושה מחר? כאילו, צריכים לחזור לישיבה מחר. היום או מחר, מסכנים בחורים צעירים בגיל 17, שהחלום שלהם היה ללמוד אצל הרב חצי שנה ואין מה להמשיך. ואצל הרב היה ככה, כולנו יושבים ככה מסביב, ככה סביב הרב, תלמידים, ויש איזה אחד הרבנים שנמצא, שהוא מתעסק קצת בענייני משמעת, למה לא הגעת? כן הגעת, הרב לא מתעסק בדברים בלימוד, והיה איזה רב אחר בישיבה, והוא יושב גם ליד הרב, והוא מטפל, וגם הרב היה מתעכב ומשהו, אז הוא היה מתחיל את השיעור, הרב היה מגיע, הוא מתחלף, והיה מריבה בישיבה, מי הרב שיזכה להיכנס להיות צמוד לרב, והיו עושים תורניות ביניהם הרבנים, למה בשנה הזאת אתה ממלא סלין, והיינו יושבים ככה, והרב היה אומר, היום אתה קורא שיעור. זה אומר שעכשיו אתה הרב של השיעור. לא אומר שהישיבה מעביר שיעור, אתה אמור להעביר שיעור, זה אומר שעכשיו אתה צריך להתחיל להסביר את הגמרא, והרב מקשיב. אתה צריך להרב שאותך, כן, אז מה שואלת? רגע, אבל למה ככה? והוא מאתגר אותך, לא, לכאורה למה? אתה צריך להתמודד ולהסביר, חרדת אלוקים. אתה צריך לעבור 100% ריכוז. מה זה 100% ריכוז? מספיק. 5 שניות, פספסת, איבדת רגע את הריכוז, דקה, אתה יכול ללכת הביתה, טוב, השיעור הזה אתה כבר לא תבין. אתה מאבד את החוט, איבדת את חוט המחשבה, אתה לא מרוכז, אתה צריך להסביר, אתה צריך, אין 100% ריכוז, זה ריכוז מוחלט, אתה צריך להסביר, אבל נגיד, אני זוכר לפעמים, נגיד הרב היה מסביר משהו, עכשיו לא נעים לך, הרב הסביר לך, תגיד לו, הבנת?
כן, הרב הבנתי. לא הבנת. אם היית מבין, היית שמח. אתה לא שמח, אתה אומר לי הבנת. היה חוזר לך עוד הפעם, אין לך ברירה, אתה חייב להבין אבל באמת. עכשיו רק הפחד הזה לא להבין, אתה עוד יותר מסתבך בלהבין, אבל תמיד שאתה חייב להתנתק, כי הרב יודע אם הבנת או לא הבנת. הוא רוצה לראות ואחר כך ישאל אותך את זה הפוך. אין, זה גן עדן. אני זוכר, נמצאים מהשיעור הזה, בחיוך על הפנים. אין, כל שיעור כזה, היית יוצא בחיוך על הפנים. היה שמחה. עכשיו, הרב יודע מה זה, הרב מדי פעם עובר לסיפור קצת לסיפורים, היה מספר קצת פוליטיקה, קשקושים, משהו משגעים אותו, בא לפלוני, רצה שיגע אותי, אמרתי לו ככה, ואז היה חוזר לשיעור ככה, רואה בחורים קצת מתחיל להתכבד להם, היה גולש לאיזה עניין קטן ככה לשחרר לחץ, והיה חוזר לשיעור. אין, זו הייתה חוויה ש... אין, אחד הדברים שכואבים לי שהבן שלי אבישי לא יזכה את השנה הזאת, אבל באמת, זו חוויה שהיא לא נותנת לזה. והיינו יושבים ככה עם הרב ישוע שלו דף, עכשיו הרב תוך כדי גמר אומר, רגע, לא מובן ככה. הוא אומר, כן, הרב, הקשו את זה לפני 500 שנה, מפרש ככה. הרב, זה כבר תקנו ככה לפני איקס זמן. היה אחד הדברים הגדולים. אז מה התחלנו לספר? איך גלשתי לזה? אז אני אומר, באמת, השיעור הזה היה מעמד הר סיני, שיעור של מעמד הר סיני. אבל עוד סיפור שאני לא אשכח אותו, אני רואה שעון ממש כבר לא פייר, אבל בא היום או אתמול, אשתו של הפרופסור שהיה מטפל ברב. והיא סיפרה, הלכה לאיפה שהבנות, אמא שלי סיפרה את זה, שהיא באה לשם, והיא אמרה, פעם אחת ראש הישיבה התקשר, הרב לא הרגיש טוב, ומי שהתקשר אמר לי, מה הפרופסור יכול לבוא לראות הרב, היה לרופא שהיה מטפל. אז אותו אחד אמר לו, הרב בחינה, אמר לו, אני לא מרגיש טוב, או שהרב יקרא אולי לרופא אחר, או שבעזרת השם. לא, הגיוני, לא? הרופא לא מרגיש טוב, חייב להגיע לרב, לא מרגיש טוב. אחרי שעה וחצי, שהוא דפיקות בדלת. את הדלת. אמרתי, אני רואה את הרב בדלת. אמרתי, מה? שמעתי שאתה לא מרגיש טוב, אמרתי, אני אבוא לבקר. אתה לא מרגיש טוב, אז אני אבוא לבקר, מה? אתה כל פעם מטפל בי, אתה לא מרגיש טוב זה? מחילה, מה הקשר? לא, אני אבוא לבקר, פשוט בא לרב לבקר, בא והגריח אותו וזה, שעה 10 דקות רבע שעה וחזר בגבעת שמואל, נסע אליו, חזר הבית. זה המידות של בן אדם, זה כמה נכון באדם. לפעמים יש כאלה שאומרים, תשמע, אני רק תורה, ולא מעניין אותו אנשים לדרוס, לרמוס, הכל טוב. ויש שאומרים להפך, לא, אני רק מידות. אני רק אדם טוב, תהיה יהודי בלב. אין בעיה, אבל אתה כלום. יש לך מידות, אבל אתה כלום, המידות הן כלי. אבל אתה צריך למלא את הכלי הזה, יפה מאוד, כלי שלם. אז מי שיש לו תורה, אז יש לו תורה בכלי שבור, הכל נשפך. שיש לו מידות, יש לו כלי, אבל כלי ריק, אבל צריך למלות. צריכים למלות את שלה, צריכים לקחת כלי ולמלות אותו בתורה. וזה באמת הגדלות של הרב, להיות ענק הענקים, למרות הגדלות הענקית שלו, בחיים לא התנסה, הוא תעקש לו ללכת עם הגלימות של רבנים והכל, הוא לא רצה. הרב יש איזה מיל כזה, שחסידים קצת ארוך, אבל לא פרק וזה, בקיצון, סבא עד היום לא מוכן. כמה בחורים מתחננים אליו, רנים בישיבה, הרב, תלבש פרק, לבוש של רבנים. זה כלום. עכשיו יש רבנים בישיבה כבר, רבנים לא יוצאים, אומרים, הרב שם לא לובש, אנחנו נלבש, אז בגללו אף אחד לא בישיבה כמעט לא לובש. אף אחד לא לובש, כי הוא לא לובש, מי ילבש? ואיך תלבש? הרב לא לובש. וככה אם זה כובע פשוט, אתה תראו אותו הולך ברחוב, אתה חושב איזה סבא, אתה חושב איזה אברך כולל הולך, יהודי מבוגר. שהוא לא בסדר. מה הסוללה? אז בכל אופן, אז אני אומר, אחד הדברים שזה באמת חשוב וניקח אותו גם לעצמנו הרבה, בואו ניקח משהו חשוב לעצמנו. אחד הדברים הגדולים שהיה ממש, כמו שאמרנו, למרות שהרב, הזכרתי, למרות שהרב סבל כל כך הרבה, אבל דבר אחד החזיק אותו תמיד, היה לו אמונה וביטחון בבורא עולם, לא הגיוני. אתם שומעים את הרב יגאל, מה הוא מדבר הדבר המרכזי שהרב יגאל דורש? מאיפה הוא הביא את זה? מרנו של ישיבה. כל הזמן, מה זה אומר? הרב נתן לי תמיד את הכוח, הוא סיפר אתמול, הוא אומר שהרב יגאל בהתחלה שהתחיל להפיץ שיעורים, שלחו לו כמה רבנים, מה זה, אתה לא בסדר, אתה כויפר, אתה אפיקוירס. אני הבנתי, אמרו לו, מה, אתה כל היום מדבר, התורה יפה נעימה, מה, אתה מחביא מהאנשים שיש גיהנון, שיש כפר קלע, שיש זה, אתה צובע את היהדות בצבעים ככה, שתפו אותו. אמרתי, אולי הם צודקים, לקחתי את זה, עליתי לרב שלי, ראש ישיבה, אמרתי לו, הרב, מה הרב אומר? מה שקיבלתי. הרב כתב לי מכתב ענק, הביא לי מקורות מ1000 שנה אחורה, למה זו הדרך הנכונה, לדבר על הדברים הטובים, היופי יש ביהדות, לא ביראה, לא בזה, הוא אומר, והיום מה שאני עושה זה בזכות הכוח של הרב. פשוט, זה הדרך הנכונה, וזה הגדול שלה. ומה שהחזיק את הרב,
זה אמונה בביטחון בורא עולם. כלומר, אסור יסירה נהיה... ש80 שנה לא מדברים הרבה לא יודעים על הרב, ועכשיו פתאום ביומיים... כי הרב לא רצה שידברו עליו בחייו, כי הרב לא רצה, ועכשיו הם מרשים לעצמם לדבר. אני אומר, וזה מה שהחזיק, ומה שהחזיק, שומע, שוקי, מה שזה תרם, אסור יסירה נהיה למוות לא נתן. תמיד היה לו, אני בטוח בהשם. הכל בסדר, יהיה ברונה, אמונה, ולכן זה הרבה מהדברים שלפעמים היו באים עליו אנשים, הרב תברך אותי, באת כבר, תתפלל אתה. כמו כלום. לפעמים היה מרגיש מישהו כזה, בא אליי יותר מדי, מה אתה בא אליי? מה, תתפלל לך, מה, אני יותר טוב לך? לך תתפלל אתה, אלוקים, תתפלל אתה. 80% מהאנשים שהיו באים אליי לברכה, תתפלל אתה, תגיד תהילים זה צדקה. עזוב אותי, אתה. מה אני יותר בך? לך אתה. 80% שמגיעים אליו, זה מה שהוא אומר. וברוב כל המקרים, תתפלל אתה. אם אני חושב שהצבא שלך מספיקה וטובה, רק תלוי בך, תתפלל אתה. מה אתה רוצה? מה אני צריך לכתוב? מי אני? איך תפלל אתה? קח ספר תהילים, קרא תהילים, שים צדקה, תשים, תפלל זה כך, כמעט לרוב אנשים אומרים, אני... והוא האמין בסופו של דבר שיש בכוח. סיפרתי לכם בזמן שבא לה, וזה אבא אחד שהבת שלו הייתה במצב, הרופאים אמרו חבל, באמת, אולי כדאי לנתק אותה שהיא סובלת. אז הוא בא לרב, אולי הרב הוא יתפלל לבת שבשמור שתלך, כי מסכנה סובלת, אבל הוא אומר, למה שתלך? אתה לא מאמין שברור להם יכול, אתה מאמין שברור להם יכול להציל? אמר לו, כן, אבל הרב הרופא נגמר. אתה מאמין, נכון? אז למה לא תבקש ממנו את זה? למה לבקש משהו אחר? אם אתה כבר פונה והבקשה שלך הולכת להתקבל, אז למה לבקש שהיא תלך, תבקש שהיא זה? אמרנו לערב פסח, תשב, תקרא שיר השירים, ספרת לכם, אני חושב. בא אחרי כמה שנים בא לרב, זה הילדה שלך, זאת חיה בזכותך. זה הילדה שלך, חיה בזכותך. והרב כמובן גם זוכר את השם שלה, הוא אומר ראשי תיבות דבש, דבורה בת שרה. כאילו הרב, כל מי שזה זוכר, ככה יש לו סימנים. מה היה זוכר? הרב שולחים לו מכתב, הוא אומר, כן, זה שלח לי פעם מכתב, תיבת דואר 252, אני זוכר, עשיתי סימן. מה, אני רואה במכתב לסף זה, שלח לי מכתב, תיבת דואר ככה וככה. אתה מזה, הדואר שלך, אמר הרב, עברתי דירה לפני 40 שנה, תיבת דואר שלי ככה. פעם, יום אחד הרב דיבר, מה, הרב חי, גונן, כתב ככה, זה לא הגיוני. התקשרו לרב גולן, הרב קצת מקפיד לך, איך אתה וזה? הוא אומר, על איזה נושא? מה, לא כתבתי כלום. הסתבר את מה שהוא כותב לפני 30 שנה, אבל הרב מבחינתו הוא עדיין באופן 30 שנה, הוא ממשיך ככה. באמת, זה הייתה גם של הרב שביטחון מוחלט היה לו בהשם. הכל בסדר. בדיוק סבא סיפר שהם פתחו את הישיבה, באו לארץ לפתוח את הישיבה, כסף, כלום, והרב לאו אני חושב דיבר על זה, אמר, מה אתה חושב שזה ילדים, אנשים צעירים בגילי 25, 26, אולי אפילו פחות 20, סבא לה לארץ שרק אמא שלי למדה, בערך 23, כבר שווה בגיל 25, עלו לארץ, אחרי רצח טרגי של אבא שלהם, בן אדם הגיע, שבור, מגיע למדינה מנוכרת, עוד לבני ברק האשכנזית, ואומר, אני רוצה להתחיל לפתוח עכשיו ישיבה ספרדית, כאילו, מאיפה הרעיונות המוגזמים שלכם? ואתם מספרים שביום שסבא נחת לארץ, באותו לילה, מהשדה תעופה, אמרו לו, בוא לבאר שבע, נתיבות, מה שעשו לכל הספרדים, שלחו אותם לפריפריה, לא, אני הולך לבני ברק. מה בני ברק? מה אתה יודע מה זה בני ברק בכלל? לא, אני הולך לבני ברק. אתה לא תקבל סל קליטה, אל תביאו כלום. הלך, תפס מונית, לקח מונית עם הפקלח שלו, נסע לבני ברק. איפה הוא ילך? חיפש את הבית של אחד מהחברים שלו, רבי שמואל עידן ורבי נחום סעדון. הוא חשב בבית אחר, הגיע לבית השני, הוא הגיע בקיצור, בכל אופן, באו באותו לילה ישבו לתכנן את הישיבה. הוא אומר, האנשים האלה הגיעו לפה, ועשה בסיפור, לא היה לנו שקל של הישיבה. רצינו לזכור מקום בשביל לעשות המבנה של הישיבה, קמנו שכרנו חוזה על 10,000 לירות. אמרו מאיפה? הוא אמר להם, יהיה, אל תדאגו, יהיה. ואז הוא מספר, סבא סיפר את זה, הוא אומר שהם בנו על איזה ארגון אחד, הארגון, הג'וינט, אני חושב שציפו לקבל לג'וינט, לקבל, שיעזור להם, ייתן להם. ואז הג'וינט אמרו, נשלח לכם מישהו, שיבדוק את הלימוד שלכם, אם שווה לתת לעזור לכם. והם הגיעו על המזר, ראש הישיבה באמצע למסור שיעור, והבוחן שלהם הביאו איזה רב, והוא התחיל, הישיבה הסביר תוספות, אז אותו רב שהגיע לשם מחילה, ולא היה פירוש של תוספות, הוא אמר לו, אדרבה, מה אתה מסביר? הסביר פירוש אחר, שאומר לו מחילה, אבל זה לא המילים, לא כתוב ככה, כתוב אחרת. לא, אנחנו בישיבות למדנו ככה. והרב אומר, לא ככה. סבא אומר, ברגע שיצא משם, ידעתי שאין מה לחזור לארגון הזה. כנראה הרושם שלנו מאיתם לא היה מוצלח. אבל הוא אומר, אבל המילה שמעתי בראש הישיבה שאמר, זיזרתי, הישיבה אומר, כואב, אני מסופק, אם הוא היה יודע שעוד מעט המשיח קרוב ויבואו בעלי התוספות יקומו לתחייה ויגידו, ייתנו לו מכות, יגידו, איך הכנסת להסביר בנו פירוש שלא התכוונו בכלל? איך הכנסת לעשות כזה דבר? מה ואיזה לפרש ככה? סבא אומר, כסף לא קיבלנו מהם. והגיע יומיים שלוש, צריכים שלהם 10,000 לירות, חודש ראשון. אני לא יודע מה אני בישיבה, אמר, אל תדע. כשברוך הוא יביא לנו. הוא אומר, אני עולה ככה בישיבה, פתאום בא אליי איזה מישהו עם מעטפה, עבודה רב, מעשרות קצת וזה.
תודה רבה, שברך אתכם. הוא הגיע לישיבה, פותח $20,000 לשם. הוא אומר, החזיק את הרמושים קדימה. כל החיים שלהם, מה שליווה אותם, זה ביטחון בהשם. תאמין שברור העולם יש בידיים שלו לעשות את הכל. יש בכוח שלו, ואני אומר, באמת תראו מה זה הרב. סבל 50 שנה אמנם, אבל מה הוא הספיק? להעמיד תלמידים אלפי. 100,000 איש לא הגיעו סתם. הספיק להעמיד עשרות אלפי תלמידים בדרך שלו, בתורה שלו, לכתוב למעלה מ-32 ספרים עמוקים בתורה, בהלכה והכל. אמר לי מישהו אחרי על הכתבי יד שלו, הוא אומר, זה אפילו לא חצי מהספרים שלו. מהכתבי יד שיש לו, אפילו לא חצי 32, יש לו עוד המון שלא יצא. ובן אדם הצליח לעשות את כל זה, ומה מחזיק אותו? איך אתה יכול להיות שמח אחרי כל הסבל הזה, אחרי כל הצרות שמלוות אותו, איך אתה יכול בכלל ללמוד? אדם, בן אדם עכשיו עובר עליו צרה, מה הוא עושה? בן אדם עושה, יאללה, אין לי כוח מהחיים, אין לי כוח מהעולם הזה, אין לי כוח. ועוד תגיד לו, בוא תתפלל, עזוב אותי, אלוקים נגדי, אני בכלל איתו. אתה מתמרד כזה, מה, איפה אלוקים הוא רוצה שאני זה, שיעזור לי בפרנסה, שיעזור לי בזה. לרב היה את כל הסיבות לבוא ולהגיד, אלוקים, מה אתה מתנכר אליי? סליחה על המילה הגסה, אבל כאילו, מה אני עושה בשבילך הכל? אני מעמיד תלמידים, אני כותב ספרים, אני מגיע ספרים, אני עורך, אני מלמד תלמידים, או מפיץ שיעורים, מסתובב, הכל. למה מגיע לי כל הסבל הזה? הרב לא נפל לזה. הרב בכל זאת המשיך. הרב אומר, קיבלתי מתנה, ממש אחד העלונים האחרונים שלו אומר, קיבלתי מתנה בורא לעמוד 50 שנה. 50 שנה הספקתי להוציא עוד ספרים מדקו. וזה מה שהחזיק אותו, הביטחון בהשם, לדעת מה שהוא עושה מה שטוב. אבל זה לא נראה לי. והנה בסופו של דבר, זכה לראות כזה מלא ספרים, כזה מלא תלמידים, כזה מלא הכל. אני חושב שזה אחד הדברים שרוצים לקחת מהרב. א', את הפשטות שלו, את לא לעוף, לא, הנה הוא עם הגדלות הענקית שלו שיכל לעוף על העולם ומלואו, עם המוח הגאוני הזה היה יוצא לעולם בשוק, יכל לעשות כסף כמו העולם ומלואו. ובראש הענקי שלו, בגלל נצחש פעם ראש הממשלה בנט, אחרי שהבת שלו נפטרה, הגיע לבקר את הרב בבא. אז הוא בא, היה ראש הממשלה, בא לבקר, שזה היה בין לבין, אז הוא התחיל לדבר עם הרב, והרב אומר, מתקן אותו מחילה, זה לא היה בשנה, זה היה ב-1976, זה לא בזה. טוב, עוד דבר, הרב מתקן אותו, כל דבר שהוא תאריך רבו למחילה, זה לא בשנה, זה היה בטח ככה. זה לא היה השר הזה, זה היה, הוא השתגע. העוזר שלו כתב את הכל, יצאו בחוץ, אני אמצא שם את המדרגות. הוא עושה לבנט, כל מה שהוא תיקן אותך נכון, הוא כל דבר בודק בוויקיפדיה, כל מה שהוא תיקן אותך נכון. הם השתגעו, מה זה, האיש הזה תורה הוא יודע הכל, הכל הוא ידע, הכל משהו בלתי נתפס. השתגע ממנו, ובכל זאת הרב, למרות הכל, האמונה הזאת החזיקה אותו. היה לו פשטות, היה לו ענווה, היה לו כסף, לא עניין אותו ברמה שהוא יכל עכשיו לבוא ללמוד. הרב יגאל כהן, שמעתי כמו סיפור מדהים, הוא אומר יום אחד, התקשר איזה מיליארדר גדול מארצות הברית, אני חייב את הרב מזוז, תשיג לי אותו. הרב יגאל אומר, זה מיליארדר שאם אתה הסתדרת איתו, נתת לו ברכה טובה, מילה טובה, יכול לשפוך עליך 5-6 מיליון דולר, והוא לא הרגיש אותם בחשבון. הוא אומר, אני רצתי, בא בזה שלי, הביאה מרבקש שעלה לבית של הישיבה, רצתי, אמרתי, חבל, לעזור לישיבה. רצתי, הכנסתי לבית של ראש ישיבה, ואני פלאפון שכך הבית. אמרתי לו, הרב, מיליארדר גדול, רוצה לשאול את הרב שלה. אני במנחה עכשיו, כאילו, אל תשגע אותי. אני עכשיו אצל תפילה, מה אכפת לי? כאילו, תעזור לו, מה הרב? מי שיכול לעמוד בניסיון הזה, אני לא יודע, מה, יכול, אתה מיד יש לך מלא תירוצים, מה, להחזיק את הישיבה, אתה יודע כמה תורה? יחכה ברולם 5 דקות, אני אעשה שיחה, אברך אותו, אני אסדר את הישיבה שנים קדימה, לקהל, לאסוף תרומות אחר כך. עזוב אותי, אני עכשיו במנחה, אני עכשיו מדבר עם ברולם, לא מעניין אותי כלום, אל תעסיק אותי. וזה גדלות שבאדם יודע מה המטרה האמיתית שלו, מה המטרה שלו בחיים. תפקיד שלי לעשות רצון השם. ואם, מחילה שנייה, אני בורח לאיכות, אני צריך, המטרה שלי לעשות רצון השם, זה אומר, בגלל זה, אני לא מתנסה על אף אחד למרות כל מה שיש לי, בגלל זה הכסף הוא לא המטרה המרכזית. המטרה זה לעשות נחת רוח ליוצרים, לעשות הכל. והאמת שלו, האמת של הרב הייתה, זה עוד שעה שלמה, אני לא מתעסק עם זה הרבה, אבל הכל, מה האמת? הוא לא אמר את הרב, מה יגידו, מה לא יגידו, מה הכל. עוד סיפור, שלא תשובות בשום מקום. הייתי הרבה שנים קצת מאוד קרוב, אבל הייתי מתעסק קצת בדוברות של הרב, קצת התעסקתי עם זה, והייתה תקופה שרצו להוציא איזה עיתון, דברים פוליטיים וכו'. ואז בא איזה אחד העיתון לרב, אמר לו, הרב, אני אתן את העיתון למסרים של הרב, והדש של הרב והכל, והרב ייתן לי מכתב תמיכה והכל. הרב מיד כתב לו מכתב תמיכה, והביא צילום, הביאו לי ולעוד 2 אנשים הביאו את הצילום. ואני לא רציתי להביא לאותו אחד, כי ידעתי שבעיתון הזה גם בעיות שצריכים לתקן אותן, בעיות רוחניות, כאילו הוא היה קצת פתוח, לא מתאים, כותב דברים שטויות פעים, אז לא רציתי למסור, רציתי לפני שאני מביא לו את הדף, שהבן אדם הזה התחייב לי שאנחנו נפקח על העיתון, נראה את התוכן של הדברים, שלא יצאו דברים לא טובים. הבן אדם עקב אותי, שייך לראש הישיבה, אמרו לו, ואתה מביא לי את העיתון. אמרו לי, הרב שטף אותך, שפך אותך, יש וגופרי. למה לא הבאת לו? מה אתה אצל הרב? אסור ככה טיפה.
אני אומר שם זה, אני לא מחכה שזה, רצתי מיד לרב, אמרתי לו, מחילה. וראיתי את ההבנה של הרב בעולם, ולא את אנשים מנותקים. אמר לי, למה לא הבאת לו? הבאתי לך, תביא לו. לא, מחילה, יש שם בעיתון דברים זה. אז אמרנו לו שיהיה ועדה רוחנית שתפקח. אדם אמר לי תשובה שהבנתי. איך זה בן אדם יכול להיות ענק הענקים, אבל מחובר לעולם הזה? לא מנותק. הוא אמר לי, כן, אבל למה אתה חושב שעכשיו הוא רוצה לעזור לנו? כי אין לו כסף. איך הוא חושב לשלם לך כסף לוועדה רוחנית? ניתן לו תמיכה, לאט לאט הוא יצליח, ואז יהיה לו כסף לשלם לוועדה. אני השתגעתי. מה אתה רב? אתה צריך לשחק אותה עוד יותר כאילו זה. כן, חובה ועדה רוחנית. מה זאת אומרת? מה אנחנו זה? איזה פרקטיקה כאילו, לרדת לחיים. אמרתי לו, הרב, יש כאלה שמוכנים לעשות את זה בהתנדבות, אומרים, ככה אתה צודק. אז תגידו לו שזה בהתנדבות ותביא לו אותה בכתב. אבל אני בחדמת כאילו, אל תתנתק. אז אתה חייב, לא, צריך את המציאות, לדעת שאנשים שיש להם, קשה להם, להבין את המציאות. וזה הגידול של הרב, את האמת שלו, את הפשטות, את היראת שמיים, את העלבה. שנזכה, נזכה בעזרת השם. כפור, אמיתי, בחור ישיבה, חלה בכבד. ואז הרב התפלל לרב הרבה בכבד. המדנן משיח, כן. המדנן משיח קראו לו, כן. לא צריך להיות הכבד בגיל מילך, חצי זה בן אדם יכולים לחיות. ואספו כסף ונסע לצרפת, ובדקו, אמרו, לא צריך ניתוח. 2% נשאר. לא צריך ניתוח. ולא נשאר כסף. אמרו לרב, תן את הכסף לישיבה. הוא אומר, לא. זהו, לתורמים. הם לא תרמו בשביל ישיבה, תרמו אמת לאמיתה. השם יזכה אותנו בעזרת השם, ללמוד מדרכיו, מה שאנחנו... ברכת המזון. כן, ברכת המזון מי שלא בירך, שיזכה אותנו בדרכיו, שיזכה שהוא מליץ זכות על עם ישראל. איך אמר מישהו, זה קורבן גדול, הקרבנו בפסח לבורא עולם את זה, כנראה שיש איזה משהו גדול על עם ישראל, והוא הלך לנער שם את השמיים. הוא ומרן הרב עובדיה בטח מכירים את הדור הזה, גדלו פה, הולכים לתפוס את כיסא הכבוד, לאחוז אותו חזק, להתפעל לחטופים שלנו שיחזרו בריאים ושלמים, להציל אותנו מהאיראנים וכל מיני דברים שאנחנו לא יודעים מה צפו לנו. אבל הוא לא הלך סתם, הוא הלך כנראה צריך שם לוחמים קרובים שם לזירה למעלה בשביל נער, והוא חי פה את הדור, כאב לו את הדור. בשבילו חיילים זה היה אחד הדברים הכי קדושים אצל הרב. בגלל חיילים, הרב מבחינתו, פעם הרב אמר, מצאים בזה, כמה, שיהיה קצת הערכה לחיילים. היה איזה רבנים איך עושים שבעה חיילים, כל האנשים מוזרים, הקיצונים, ועד הרב ראה איזה מישהו כזה, הרב שטף אותו. אמרו לו, מה? אם היה נותן לך עכשיו תרומה של 10,000 שקל לישיבה שלך, כמה ברכות היית עושה לו? היית מתקרקר מסביבו חודש. הוא לא נתן לך 10,000 שקל, נתן לך את החיים שלו. לא תעשה לו מי שברך, לא תאהב אותו, לא תילחם בשבילו. ככה הרב מסתכל על זה. זה ההסתכלות שלו. אז אני בטוח שהרב עולה למעלה, הרב מפעל כל החיילים, חושב עליהם, ונזכה לראות כולם חוזרים בריאים ושלמים, עם ניצחון בעזרת השם. כן ירצון נאמר אמן. נעשה בשבח החיילים, נסיים בזה. אז הנה, מי שברך עבודנו אמר צו יעקב, הוא יברך חיילי צבא הגנה לישראל, ואנשי כוחות הביטחון העומדים משמר ארצנו והארץ, ושבתנו בהם חוק שם, ייתן העונה את אויבינו עד כמה עלינו ניגפים לפני, ושמו ויציל את חיילינו מכל צרה ומצוקה, מכל נרע ומחלה, ודע באחר מצא בכל מעשה ידיהם, נדבר שונאינו תחתיהם, ואל תנא בחטאנו שמעתם ניצחון וכמה כתוב, כי אדוני אלוהיכם ההולכים בכם לנחם לכם ובכם נושעתכם ונאמר אמן. מי שברך אותנו מצווה קרובות החל בישראל ותולים בצער ובשביה, קדוש ברוך הוא יתמלא רחמים עליהם ויוצא מחושך מצל מוות ומוסרותיהם ינתק ומצקותיהם יושיעם וישיבם מהרה לחק משפחותיהם, יודו לאדוני חסדו ונפלאותיהם בני אדם כמה שכתוב, ודע אדוני ישובון ויוצא ורינה ושמחת עולם על ראשם, ששון ושמחה ישיגו ונעשה ומנחה ונאמר אמן. מי שדיברו על עצב וזה, בטח שמעתם, בהלוויה הרב הביא רשימה מה לעשות בהלוויה. מה שהוא הביא, אמר לשיר שירים. הוא הביא רשימה של שירים פיוטים, חיילים תשוקתי, יגדל אלוהים חי שאומרים במוצאי בליל שבת, בין האדמה, עם זה אל תצטערו, משפט אולי יותר חזק, אל תבכו להולך, אל תבכו לאדם שמת, תבכו לאדם שהולך בטל, ששורף את ימיו. על זה צריכים לבכות, אדם שהלך ומילה, זה אל תבכו, תבכו לאדם שהולך ושורף את הימים שלו, על זה תבכו. למה אמרו סליחות? על מה זה היה? עד שהגיע המיטה, עד שזה עשו סליחות, מקובל ככה נגיד, כן. שנזכה בעזרת השם, שעמוד בתפילה על כולם, ורבי חיים לקשה אומר רצה, הקדוש ברוך הוא זה כל